חודש תשרי זה חודש שבו הקדוש ברוך הוא בורא את העולם מחדש. נכון שאנחנו לא רואים חורבן ובריאה חדשה. אומר רבנו אר"י הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות, שבחודש תשרי יש בריאה חדשה, אבל מבחינה רוחנית. פירוש הדבר, גם אם אדם מכיר את עצמו ויודע מהו ומיהו, מה ההשפעות שלו, מה הכוחות שלו, מה היכולות שלו, צריך לדעת שעל ידי התפילות והתשובה והרצונות שלנו, בחודש תשרי אנחנו יכולים לברוא את עצמנו מחדש, כביכול. פירוש הדבר, להמשיך על עצמנו השפעות חדשות לגמרי ולהתחדש בהתחדשות שעוד לא הייתה מעולם. אומר רבנו אר"י הקדוש, שכמו שהיה בשעת בריאת העולם, כך חוזר כל שנה, בראש השנה ובמשך כל חודש תשרי. לכן החודש הזה ראוי בו יותר להתבונן ולהתפלל ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיברא אותנו בעולם רוחני חדש לגמרי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.